הרגשתי באמת את הכל, הרגשתי עצב, הרגשתי השלמה עם המוות, הרגשתי סכנה, הרגשתי חרדה, אפילו קצת צחקתי בשלב מסוים מההבנה שהשלמתי עם כל סיטואציה. עדיין לא הייתה לי כאילו פרספקטיבה באמת מלאה, כל מה שקרה. אני רון שפיצר, אני עברתי לניר עוז באוקטובר 22. הגעתי לפה במסגרת כפר הסטודנטים של ניר עוז, ופה התחלתי לגור ולהתחיל את חיי כסטודנט. 6:30 בעצם התחילו האזעקות, והודיעו שיש מחבלים ליד המרפאה. משם נכנסתי לממ"ד, סגרתי את החלון, נעלתי את הדלת. הגעתי לפה, נשכבתי מתחת למיטה, בין המיטה לקיר בעצם. במשך 11.5 שעות. מתחת למיטה הרגשתי חרדה מאוד גדולה. לא שלטתי בסוגרים. השלמתי עם המוות שלי. שלחתי צוואה להורים. לא הייתה לי קליטה, אז השארתי את הפלאפון מתחת לארגז מצעים בשביל שהם ימצאו אותי. לפחות שימצאו את הפלאפון ויראו את התמונה האחרונה שלי בעצם. המחבלים היו אצלי בתוך הדירה, באזור הזה, לדעתי, וכשמעתי לא ראיתי. חיילים תחמושת, הם צועקים, הם יורים לבחוץ, הם פה בחוץ מהחלון, אני שומע אותם למרות שהחלון כביכול סגור. אני שומע אותם, אני שומע את הבתים לידי נשרפים, מתפוצצים. אני שומע שבדירה הזאת הם שורפים הכל והם מחריבים אותה. וזהו, ופשוט אחרי 11.5 שעות שמעתי מישהו צועק מפה, יש פה מישהו. שדאפתי את המיטה, הצמדתי לפה, אז אמרתי מה שנקרא, תמות נפשי פלישתים, מי שייכנס אני אלחם בו, כי פשוט לא יכולתי להיות בחוסר ודאות הזה. הוא פתח את הדלת, ראיתי נשק צה"לי, ואז הבנתי שהוא מדבר בצד. אמרתי לו קוראים לי רון. אני אומר לו תן לי דקה להתקלח, להוריד את הצואה והשתן שהיו עליי. אפשר לראות עדיין את המגבת שלי פה על הרצפה. היו מים אחורים, אז פשוט התקלחתי עם מה שהיה. ואז פשוט הכוונתי אותו לשאר הדירות של החברים האחרים שמעתי מהקצנס סטודנטים מהכפר. יצאתי לקיבוץ בוער, שרוף, ולאחר כמה שעות התנדבתי לאסוף את הגופות של האנשים בקיבוץ. זה שבדיעבד עשה לי בעצם את הטראומה הכי גדולה. למה בחרתי לעשות את זה אני לא באמת יודע. הייתה בחירה אינסטינקטיבית, די תחת האדרנלין. ואני לא מתחרט, אבל אני חושב שאם הייתי מעמיק במחשבה על מה זה היה עושה לי, כנראה שאולי לא הייתי עושה את זה. בגדול רציתי למות. לא יכולתי להכיל את מה שראיתי, לא יכולתי להכיל את הכאב של אנשים, את הצרחות, את היריות, את הדם, את הריח. אני מול זה היום בניסיון להשלים עם זה. רק מי שהיה באירוע יבין את ההפקרה הנוראית ואת המחדל ואת הזוועה ואת השואה הקטנה הזאת שקרתה בניר עוז. קיבוץ מונה בסביבות 400 איש. 1 מתוך 4 זה 25%. זה מספר שהוא בלתי נתפס. כרגע אנחנו אחרי 7 חודשים מהאירוע, ובחינתי האירוע עוד לא נגמר. המודעות למקום הזה צריכה להיות הרבה יותר גדולה. אנשים כנראה צריכים להבין מה באמת קרה פה. כל רצוני זה שהחטופים יחזרו, ושהמדינה שלנו תצא מהחושך שבו היא נמצאת.